סליחה, אתה יודע איפה אני יכולה למצוא סוללה רזרבית? לכי לפרופסור אברהמי, יש לה אבקת חשמל. סבבה. היי, אמרו לי שיש אצלך אבקת חשמל? אז את רוצה בטריה? כן. אז יש כזה דבר אבקת חשמל, והמעבדה של פרופסור עידית אברהמי, יחד עם המעבדה של פרופסור אלכס שכטר, הצליחו לפרוץ דרך ולהבין איך לייצר אותה. אם גם אתם ביליתם שעות מחייכם באפסנאות, מחפשים אחר אבקת חשמל, הסרטון הזה הוא בשבילכם. אנחנו רגילים לקבל חשמל מהשקע. זו דרך יעילה וזולה לקבל אותו. אבל היא לא תמיד אפשרית, למשל כשאנחנו בחוץ. בשביל זה יש לנו בטריות. ובטריות הן אחלה, אבל הן מאוד מאוד כבדות. תחשבי על מערכות עם יישומים שבהן למשקל יש משמעות. רחפנים, מטוסים, סירות, מכשירי שמיעה. למשל במערכת של האופניים החשמליות, הבטריה החשמלית ששוקלת 3 קילו, אז במערכת שלנו כל מה שצריכה זה לסחוב אבקה במשקל של 0.5 קילו. הבסיס לשיטה של פרופסור עידית אברהמי הוא מימן. וכבר כמעט 200 שנה שבני האדם יודעים שאפשר ליצור חשמל ממימן. אבל זה לא כל כך פשוט, יקר, עלול להתפוצץ, ובדרך כלל יחסית כבד, כי בלוני המימן כבדים. וכאן נכנסת האבקה. שלום, ברוכים הבאים לאבקת החשמל של עידית. אז אנחנו שמים פה אבקה. יש לנו במכל הזה, בבטריה הזאת, מים כבר, וברגע שאנחנו נפעיל את המשאבה... הבנת אותי. סליחה שהבנתי אותך, אני מאוד מתרגשת כשדברים עובדים. אני אשמח, כן, שתסבירי לי את המנגנון, כי פשוט, לא שאני לא מאמינה לך, כן, אבל אני צריכה להבין מה קורה כאן. אנחנו משתמשים באבקה כדי לייצר מימן באמצעות ריאקציה כימית. מה זה? תא דלק זה בעצם הרכיב שיודע לקבל את המימן, לחבר אותו עם החמצן שבאוויר ולייצר מזה חשמל בעצם. ואז נדלק אור. הללויה. וזה יכול להיות תחליף לבטריה שלי. כן, הדבר הזה. ועכשיו, לאבקת פיות. מה זה? אבקת פיות. אוקיי. האבקה הזאת היא גם מלח הידרידי, כמו שראינו קודם, רק בקטנה יותר. ואם אנחנו מכניסים אותו לתוך שקית, גם משמש לנו למעגל חשמלי וגם מאפשר לבלון הזה להיות פשוט קל מאוד. השקית הזו מתפקדת ממש כמו סוללת האופניים מההתחלה. בשקית יש אבקה, המים מגיעים מהלחות שבחוץ, והמדבקה הקטנטנה מתפקדת בתור תא הדלק. למה אני צריכה את זה? למשל, למערכות של ניטור אקלים, מדידה של סופות, חרקים מעופפים רובוטים קטנים. זאת אומרת חרקים רובוטים קטנים, אז כזה ריגול סטייל הוליווד כזה? למשל. מה עוד אפשר לעשות עם זה? אני בכלל הגעתי לכל הנושא הזה מלבבות מלאכותיים. אנשים שמושתלים בלב מלאכותי, יש להם כל הזמן חיבור קבוע לבטריה שיושבת להם בחוץ, וזה אחד ממקורות הסיבוכים הגדולים ביותר במושתלי לב, או כל מערכת מושתלת אחרת, כמו משאבת אינסולין, דפיבריגטור, פרוטזה, או אפילו לטעון עם זה את הפלאפון שלך. לטעון עם הגוף, כאילו, את הפלאפון. כן, עם אנרגיה שיש לנו בגוף. מטורף. אז את צריכה בטריה. כן. רוצה אבקת חשמל?